אצלי הכל טוב, אתה יודע, החיים הסטודנטיאליים. מסיבת סוף סמסטר. השמיים עם הגבול. דייט סוף הדרך, ב-VIP. מסיבה עם כל החבר'ה. טרנטינו החדש. בקיצור, החיים הטובים. התחלתי לעבוד בתור שומר מקומות באוניברסיטה. שקט! לשעה! האמת, הדייט שהיה לי איזה מישהי מהכיתה והלכנו לאכול בבית תמחוי. נסעתי לעשות קניות במטבח של ההורים שלי. אמא שלי מבקשת ממני כרטיס חבר מועדון ביציאה מהבית. התחלתי לעשות קפה עם 1 סוכר למרות שאני אוהב עם 2. לחסוך! שהגוף שלי צריך חלבונים. קופץ לעירייה, אני לוקח כמה דגים מהאקווריום. יש לי הכנסה צדדית ומשתתף בניסויים במעבדה לפרוקטולוגיה. אתה קולט שאני עוד משלם על הארוחת טראנץ' כפול שהזמנתי בתקופת הצבא? עכשיו אני שוקל להיות מדביר, גם בגלל המשכורת וגם בגלל המנה הבשרית חינם. ומה, אתה מדבר לעצמך? תמשיך לעבוד. בסדר, מה קרה? הפסקת סיגריה. אתה מבין?